הכבוד לפתוח את המושב האחרון לפני שנציג את פרופסור אילן צרפתי שחלק מאיתנו כבר זכה לשמוע אותו. אני מבקשת לגזול מכם, או לא לגזול, להתברך בכמה דקות מידע שאליעד ייקח את המיקרופון וינעים לנו. בבקשה. צהריים טובים לכולם. שני נושאים מעשיים שעברו כאן קצת בין, מזלו בין השורות ואני רוצה לחדד אותם. קודם כל, ביחס לדברים של פרופסור אילן צרפתי וכל פרויקט ששת שהוא הציג, אנחנו נדרשים לעזרה. אילן יעביר אליי, הוא הבטיח עוד היום, את הפרטים ואת הנתונים, ואני אדאג להעביר אליכם גם במיילים, גם בקבוצות הוואטסאפ. אנחנו נדרשים, אנחנו מבקשים את הסיוע שלכם במילוי הטפסים, כל דבר שיכול לסייע בהגעות, אני אפנה אליכם, זה יעבור דרכי, ואנחנו מבקשים עזרה של כל אחד ואחד מכם, מי שיכול לתרום מזמנו, מיכולתו, תבורכו. זה נושא מעשי ראשון. הנושא השני הוא הנושא של פיתוח ערכת ההדרכה שפרופסור רפאל דיבר עליה במהלך היום. לנושא הזה יש גם משמעויות כספיות לא מבוטלות. אז ג'קי חנדלי היה זה שנתן את המסד הראשוני של הבסיס הכספי לפיתוח של כל הדבר הזה. אבל אנחנו נדרשים לעוד סכומים כספיים כדי לפתח ולסיים את הפיתוח של ערכת ההדרכה. הדברים האלה נעשים כמובן בצורה מסודרת דרך המוסדות של בר אילן. כל מי שיכול ורוצה לתרום, ואני מדבר כאן ברחל בתך הקטנה בסכומים כספיים, כל מי שיכול גם יכול לעשות את זה, לפנות דרכי, אני אכווין אתכם איך לעשות את הדברים. אנחנו במהלך היום כבר הצלחנו לגייס סכום לא מבוטל של בסביבות 50 אלף שקלים מאנשים שהיו פה, ואנחנו נדרשים לעוד סכומים כדי להעמיד את הפרויקט הזה. אין צורך להכביר במילים על החשיבות של הנושא הזה, ונשמח אם תרתמו ותסייעו לנו. תודה. שושלם. את פרופסור אילן צרפתי, שהוא מומחה בחקר סרטן השד, פרופסור וחוקר בפקולטה לרפואה באוניברסיטת תל אביב, המידע הזה אתם יכולים לקבל כפי שאני קיבלתי באינטרנט. זה לא מה שמעניין אותנו כרגע, אלא להציג אותו בתור אחד ממשתתפי המסעות, במסע האחרון של השנה שעברה יחד עם אשתו, וכיצד המסע הזה שבה השתתף גם בהרצאות ובכל השלבים, קיבל איזה, לא רק את המיזם שהוא הציג, שהוא כביכול טכני, אלא דופן אחר של מחקר. יש בפרופסור צרפתי איזה דחף מחקרי, והוא יציג לפנינו מחקר על נשים בבלוק 10 על ניסויים רפואיים. ואם זו הייתה הרצאה מלומדת, היינו אומרים מבורכת. אבל אני גם רוצה לדבר על הקשר של מכון סלטי כמכון אינטרדיציפלינרי עם אנשים כמו פרופסור צרפתי או עם כל אחד מכן היושב כאן בקהל. הממשק הזה בין האנשים שמתחברים אלינו והמכון הוא השדה הפורה ביותר. ובמילים האלה אני מזמינה את פרופסור צרפתי לשמוע את דבריו. להשמיע את זה.
אני רוצה להתחיל את ההרצאה הזאת שהיא שונה לגמרי מההרצאה הקודמת בתודות. תודות לאנשים הרבים שעזרו לי לאסוף את הנתונים שיש פה, ואני אתחיל דווקא עם אמא שלי שיושבת פה בקהל, שאלף חשפה אותי לסיפור הזה ותכף תדעו למה, ובית אני במשך השבועות האחרונים והחודשים האחרונים רודף אחריה אחרי כל פיסת מידע שיכולה לספר לי כתוצאה מהעדויות של האנשים. השנייה היא כמובן בטי, שכבר הוזכרה פה. בטי אספה במשך הרבה מאוד זמן חומר רב על הנושא הזה, והעבירה לי את כולו. ואני, זה היה לא מזמן, ופשוט עושר כזה שיאפשר לנו להבין את התמונה הזאת בצורה יותר טובה. אני רוצה גם להקדיש את ההרצאה לדוד הקלר ודוד חיים, שזה השם האמיתי שלהם בעינינו, למרות שאני אקרא להם קלר וחיים, ולהתחיל בבקשת סליחה. אני מבקש סליחה מפני שחלק גדול מהדברים שאני אספר פה, זה דברים שהם לא רצו שיספרו. זה דברים שאומנם היו וקיימים בארכיונים השונים ובמקומות השונים, אבל הם שמרו על קשר שתיקה אדוק על הנושא הזה. ואני מבקש עוד הפעם, והיה לנו דיונים ארוכים עם בטי בנושא הזה, עד כמה מותר לנו מוסרית לפתוח את קשר השתיקה הזאת. ובהחלטה לא קלה אני אומר, אני מפר את הקשר הזה מפני שזה חשוב. הסיפור של הנשים האלה הוא סיפור כל כך שונה ופנדמנטליסטי בנושא של חקר השואה, שהוא צריך להוות נר לרגלינו. ובסופו של דבר היו קבוצה של 100 נשים שבסופו של דבר, אם אנחנו נסתכל על זה לעומק, שינו את פני הרפואה. ואיך הם שינו את פני הרפואה? המעשה של הנאצים היה כל כך נוראי, שהיה צריך לכתוב מחדש את הקוד האתי. ולמעשה משפטי נירנברג, שנדבר עליהם, הם כולם מבוססים על אותם סדרה של ניסויים. ואנחנו נראה במשך ההרצאה איך אוכלוסייה מגויסת אידיאולוגית, שאמורה להיות האנשים הטובים ביותר של החברה, הרופאים, העוזרים הטובים ביותר של הרופאים, של החברה שהם תפקידם לטפל, הופכים להיות חיות אדם. ואני אנסה להבין את התהליך הזה וללמוד ממנו גם ברמה האקדמית, כי אין שום הבטחה שהדבר הזה לא יקרה מאוד. עוד הפעם. ואנחנו חייבים, חייבים, שהסיפור יהיה נר לרגלינו כדי להמשיך ולשמור. אז הנושא של ההרצאה זה למעשה ניסויי העיקור בבלוק 10 משמות למספרים בחזרה. אני אציג בצורה קצת לא קונבנציונלית את האינטראקציה בין הרופא שתכנן לבין החולה או חיית הניסויים שלו מנקודת הראות שלו, כדי להבין איך נוצרת כזאת אינטראקציה ומה האינטראקציה הזאת יכולה להביא לדברים כל כך נוראים. אז הרופא הוא קארל קלאוברג, קשה לי להגיד אפילו את שמו, אני כמובן הסרתי ממנו את כל התארים ואת כל הזה, אבל הוא האיש, והוא הפך ממדען חוקר בעל שם עולמי שעד היום מצוטט למאסטר של איבלנס, של עבודה רעה ועמל פרקטיס הכי גדול שהיה אי פעם בהיסטוריה. איך זה קורה? איך אנשים מלומדים שחונכו על ברכי שבועת היפוקרטיס הופכים להיות חיות אדם? הוא איש פשוט. בהתחלה הוא נולד למשפחה של בעלי מלאכה בכפר קטן, אביו היה יצרן של סכינים, ובנובמבר הוא היה בצבא, שירת בחיל הרגלים, בנובמבר 17 נפל בשבי הסובייטי,
והוא שוחרר. הוא למד רפואה, וב-1924 עבר את מבחני ההסמכה. שום סימן למי שהוא יהפוך בעתיד. מ-1925-32 הוא עבד כעוזר רופא וכרופא בקליניקה, אוניברסיטה, ואחר כך הפך לרופא אישי. ואז הוא כמובן נשבע את שבועת היפוקרטיס, הוא רופא. ואחד הכללים העיקריים בשבועת היפוקרטיס זה לא רק לטפל ברופא, אלא באמת לא לעשות נזק. ולמעשה הרופאים, שאני בפקולטה לרפואה מחנך כבר 25 שנה, מחנכים אותם על אותו בסיס של אומניות שהמטרה שלה היא לעזור לחולה, ואם לא לעזור לחולה, לפחות לא להזיק לו. איך עוברת הטרנספורמציה הזאת? איך נעשה השינוי הזה מהיפוקרטיס לניסויים? הבחור הזה, פרופסור חוקר, לא סתם רופא, איש אוניברסיטה, איש אקדמיה, עוד הפעם, איזה אליטה במרכאות שהיינו מצפים ממנה להתנהגות לכאורה הומנית. הוא פיתח טסט שעד לפני 5 שנים השתמשו בו. הטסט הזה קובע את רמת הפרוגסטרון בדם, וזה מאוד מאוד חשוב בנושא של פוריות והכרות. והוא השקיע, כמו רובנו, יושב הרבה זמן במעבדה, ופיתח את הטסט הזה. הוא פרסם מאמרים, וגם המאמרים האלה מצוטטים, מבלי להתייחס למה הוא עשה אחר כך עם העבודה הזאת. גם העולם המדעי צריך לשים לב ולראות איך הוא מצטט אותו. ויש נושא כזה, זה נושא ארוך שאני לא אכנס אליו, של מה עושים בסיטואציה הזאת. אלה הפרסומים, שוב, הפרסום, הציטוט האחרון שלו הוא מלפני כ3 שנים. הכל מתחיל ב-33, כמו רוב התהליכים האלה, שהוא הצטרף למפלגה הנאצית, ואחרי זה ביצע את הניסויים בעיקורים, כאשר השנים העיקריות היו בין 42 ל-45. שוב, השאלה היא, איך הופך המדען לרופא סתני? איך הופך הרופא לרופא סתני? הדבר הראשון זה מבנה, אינפרסטרקצ'ר, מאוד מסודר. אני בכוונה מביא פה את התמונות של האנשים, שיהיה ברור שמדובר פה לא במפלצות, ולא באנשים שבאו מעולמות אחרים, אלא אנשים. הכל התחיל כאשר אימלר הגה את התוכנית הזאת, גייס 3 מדענים, שומן, קלאוברג ווירסט, לעשות את הניסויים האלה. כאשר זה היה חלק מהאידיאולוגיה הנאצית, שהמטרה שלה היא לעקר כדי לשבח את הגזע. לא רק זה, בחבורה הזאת היו גם אנשי מדע אחרים שעמדו בשירות האידיאולוגיה הנהדרת הזאת. כימאי שפיתח את החומרים יחד איתו מחברת שרינג, שעד היום כולנו קונים ממנה מוצרים, שישב ועשה אופטימיזציה, את השיפור הטוב ביותר שיוכל לעשות עם החומר כדי לעקר את האנשים עליו. אז הדבר ראשון, מערכת הבריאות מתגייסת לעולם אחר, מעולם טיפולי לעולם של שירות תורת הגזע. לעשות שינוי בנושא של הגשמה של רעיונות מרכזיים והשפחת המין ושמירת התואר, והעולם כולו מחולק לגזעים. אני לא אפרט את הגזעים, הגזע היהודי בכלל לא קיים. זה פשוט אוסף של טפילים. וזה השלב הבא בתהליך, דה-הומניזציה של העם היהודי. הפיכתו מאנשים, מקלר, מסרינה, למספר. שעל מספר לא בעיה לעשות ניסוי. אם זה בן אדם שעומד מולך, אי אפשר לעשות עליו ניסוי. כל הנושא של הגנטיקה של השבחת הגזע, גם הוא לכאורה נשען על התורה שכולנו מאמינים בה. תורת דרווין, שאומרת שיש גזעים, והגזעים האלה, יש ביניהם אנשים יותר טובים, אבל אפשר לקחת את התורה הזאת, ועל הבסיס הלכאורה מדעי, לנתק ממנה את החלק המוסרי, ולהפוך אותה למשהו נוראי. זאת אומרת, להשתמש בתהליך הזה, כדי בסופו של דבר, לשפר את הגזע. עכשיו תבינו, זה לא התחיל בלהרוג את היהודים, זה התחיל בלהרוג את ה...
החולים והמסכנים, הילדים שלהם. תוכנית של שיפור גזע בצורה מאוד מאוד מסודרת. לא רק זה, אם אנחנו נסתכל בחוק, עברו חוקים מאוד מאוד מדויקים, לכאורה בצורה דמוקרטית לגמרי, של איך צריך ליישם את תורת הגזע. זאת אומרת, מתהליך הומני של רפואה שמטרתה לעזור, לתהליך שהוא תלוי בשיפור של גזע על ידי כך שאת החלשים לא נטפל ונעזור, אלא נחסל. כל הנושא הזה של שיפור הגזע התחיל עם חולים במחלות תורשתיות, מפגרים, חולי נפש, אלכוהוליסטים, והתחיל בהשמדה של מיליונים של אנשים בצורה לכאורה לא מתועסת. זה לא את אותה שיטה שאנחנו יודעים שמה קרה אחר כך, שהתחילו להרוג אנשים במאות. בנו בתים, הביאו את האנשים האלה לכאורה לטיפול, ההורים הביאו את הילדים שלהם, והילדים שלהם הושמדו בגז. ככה זה עוד חיים. מתוך אמונה שרק החזק צריך לשרוד. הלא זה מה שאמר דרווין, הלא זה מה שקורה בטבע. אז אנחנו מממשים את חוקי הטבע. אנחנו העליונים, אנחנו הגזע הטוב ביותר. ולכן אנחנו צריכים את החלשים להשמיד. ואז מחוקקים מ-33 חוקים של מניעת לידה, החוק להגנת הבריאות, החוק להגנת הדם הגרמני, והופכים להיות מאידיאולוגיה לחוקה, לחלק מתהליך של פרלמנט דמוקרטי, במרכאות, שקיבל החלטות כעם מסודר. זה לא מספיק. לא מספיק לקחת ולהכין חוקים. אתה צריך לקחת את המערכת של החינוך הרפואי ולשנות אותה. אתה צריך לקחת את הרופא או את הקדט לרפואה ולספר לו שהמטרה שלו היא עכשיו לא לטפל בחולים, אלא להיות כלי שרת בידי האידיאולוגיה של שיבוח הגזע. ואנחנו רואים בתהליך של, ויש הרבה מאוד אנשים שחוקרים את זה, שלוקחים את ההרצאות שניתנו לאנשים, לסטודנטים, וזה היה התורה כולה. למעשה מדובר על כך שיש לנו אידיאליזם נעלה, מילים שהן בדיוק החשש הגדול ביותר לדיומניזציה, שצריך לחנך את הרופאים שלנו לפי אותו אידיאליזם נעלה, ולהפוך אותם לחלק מהכלי הנפלא הזאת, הנאצי, הנוצר סוציאליסטי. לא רק זה, אתה, כמו היום, החינוך הרפואי מתחלק לשתיים. קודם החינוך המדעי ואחרי זה החינוך הפרקטי, בתוך בתי החולים. אז אחרי שאנחנו מכניסים את התורה כולה, למה תורת הגזע היא זו שצריכה להיות הקו המוביל, אחר כך אנחנו הולכים ומיישמים את זה. בקרב החולים שאותם קדטים לרפואה, אותם סטודנטים לרפואה, מטפלים. ואנחנו רואים מסמכים, הכל ממוסמך, הכל מסודר של התהליך הזה. אני לא חושב שעדיין הושקע בזה את התהליך עצמו כדי להבין איך חברה כזאת מתדרדרת. אני איש מיקרוסקופיה, אתה יכול לשים פה מיקרוסקופ ולראות את התהליך בצורה אנליטית מסודרת, איך הוא קורה ואיך ההתדרדרות המוסרית הזאת מביאה אותנו למצבים האלה. ואם כך, הרופא הנאצי כבר לא נבחן בקריטריון של כמה אנשים הוא יציל, אלא הוא נבחן בקריטריון של כמה הוא ישפר את הגזע. זאת אומרת, קלאובר יכול להציע הצעות מחקר, גרנטים, כמו שאנחנו עושים היום, ו-70 כאלה נשלחו לאימלר, והושקע בזה כמות גדולה מאוד של כסף, כדי לפתח את החינוך של הרופא ואת המדע, שיהיה בשירות שיבוח הגזע ובשירות העיקור. בואו נסתכל קצת מסביב, וצריך להגיד, אנחנו מסתכלים על הנאצים, אבל בעולם של 1924-25, הנושא הזה לא היה לגמרי לא מקובל. בארצות הברית הגדולה והדמוקרטית היה חוק של להרוג בעיקור ולעקר 60,000 איש, למזלנו, הסופרים קור ביטל את זה, וזה לא הפך להיות לתוכנית. אבל גם שם התחילו הרוחות הרעות של הסתכלות על האנשים, לא כבני אדם, אלא כחלק מתורת הגזע.
עכשיו אנחנו נסתכל רגע על איך עושים דה-הומניזציה. אז עוד פעם, אנחנו יודעים ששלב אחרי שלב, ויש אנשים פה עם ידע הרבה יותר גדול ממני בתחום הזה של הדה-הומניזציה של האנשים שנחקרה בשואה, אז דבר ראשון, לשלול מהם את האפשרות עבודה, דבר שני, לשלול מהם את אפשרות הפרנסה, המשפחה, אחרי זה לכלוא אותם במחנות ריכוז ובגטאות, ואחרי זה, אחרי שהם דיומנים, להעביר אותם למערכות של השמדה בתוך מערכת מאוד מסודרת. זאת אומרת, אנחנו יכולים לראות בחקיקה, והכל מ-33 עד שנת, בוא נגיד, תחילת שנות ה-40, שהתהליך הזה מקבל את הלגיטימציה, כאשר היהודי נחשב למאי העיוור בגוף של אירופה שצריך לסלק אותו משם. אין לי מושג, וראיתי כבר הרבה מאוד סרטים וקראתי הרבה ספרים, למה הייתה האובססיה הזאת של היטלר? אני לא חושב שלאף אחד יש עדיין תשובה הזאת נגד היהודים, אבל הוא הפך את זה ככלי, אולי ככלי קרדום לחפור בו כדי להחיל את העם הגרמני נגד האויבים האלה מבפנים, ששותים להם את הדם ומוצצים להם את לשד הפרנסה. הנושא הזה גם מבחינה פילוסופית עבר הרבה מאוד דיונים של איך הופך הבן אדם לבן אדם רע. זה התחיל כבר בנושא של סוקרטס, ואני אקצר פה כי אפשר את ההרצאה כולה לתת על הסלייד הזה, שדיבר על כך שהאם האדם הוא רע מנעוריו או הוא טוב מנעוריו. עבודה אדירה עשתה חנה ארד, שהיא דיברה על כך שאנשים מצייתים, זה לא שהם רעים, הם לפעמים מצייתים לצד החברה. ואם החברה אומרת, והיה לנו הרבה דיונים עם אביב בני שבדיוק לומד את הנושא הזה, אם החברה אומרת שזה בסדר, אז אולי זה בסדר, ואולי אנחנו לא כל כך רעים, ואולי אנחנו באמת משרתים עם תיאולוגיה. וזה המשיך, וכמובן איש שעבר כבר כחוט השני לאורך כל ההרצאות פה היום, הנושא של פרימו לוי, שהוא היה במחנות עצמם ודיבר על המוסר, ודיבר על שני מושגים, שזה היה עולם אחר, פלנטה אחרת, והוא דיבר על עוד נושא, שזה הנושא של הגריי זון, שאותם אנשים שהיו אי שם באמצע, שנדבר עליהם עוד מעט. אז נכניס את היהודים למחנות, רעב, עבודה, ניקוי, החלפה שם מספר, וניסויים ללא הסכמה. מה הבעיה? בואו נסתכל על הסטטיסטיקה, זה לא מקרה פרטי של איזה משוגע שעשה. 70 מחקרים, ניסויים בשירות של האידיאולוגיה הנאצית, ואני איש של מספרים, אפשר לראות בטבלאות, לא הכל מתועד, למרות שהם תיעדו הכל בצורה מאוד מאוד מסודרת, קשה מאוד, כנראה הם השמידו את המסמכים האלה. אנחנו מדברים על כך שהם הסתכלו ולקחו אנשים ממקומות שונים, לקחו אנשים מזכרים נקבות במספרים גדולים מאוד, וגם כמובן יש ייצוג עצום לעם היהודי. למה? כי עליהם הכי קל לעשות ניסויים, הצוענים הם הבאים בתור, והם עשו על עוד שבויי מלחמה ועוד. זאת אומרת, מדובר פה על תעשייה מאוד מסודרת, תעשייה מדעית, הייטק מדעי, שהמטרה שלו לכאורה לפתור בעיות. התרומה של העולם המדעי הזה, במרכאות כפולות ומכופלות, לא הייתה רבה. כמעט ולא נוצר מדע בתקופה הזאת. זה אולי קרן האור היחידה מתוך כל ההרצאה שאני יכול להגיד לכם, שכנראה שזה לא עובד כי עושים את זה בצורה לא מוסרית ולא נכונה. אז יש עכשיו מחקרים רבים שמראים את ההתפלגויות של הגילאים של האנשים שלקחו את השנים, ואנחנו יכולים לראות פה בצורה מאוד מסודרת את הגרף שמראה איך עם השנים הייתה עלייה מאוד דרסטית, והשנים שאנחנו מדברים עליהן, הניסויי העיקור, כמובן מדובר ב-43, 42, וכמות האנשים הרבה שמתו מהניסויים הללו. אנחנו רואים פה תמונה של חגיגה שנעשתה לרגל חנוכת בית החולים החדש באושוויץ, שהמטרה שלו היא להקים מעבדה שבה פרופסור קלאובר וחבריו הנהדרים יוכלו לבצע את זממם, וידוע מתועד המשתה הזה. המשתה הזה זה בדיוק בלוק 10. שם נבנה לו אותו מבנה שהוא היה יכול לעשות בו את הניסויים,
שם הוא קיבל ציוד מאוד גדול, נכון לאז, ושם הוא פיתח את התהליך של העיקור בנשים. ראינו כבר את התמונות האלה, ראינו את המקום המזוויע הזה, אבל אם אנחנו נסתכל עליו בעין לא, זאת אומרת בעין של מדען במרכאות, הפסיליטיז בדיוק התאימו. יש לנו את החולות שיושבות במקום, הן לא יכולות לברוח, הן כולן תחת ידינו, אנחנו יכולים לתכנן ניסוי כאילו זה היה באמת חיות ניסוי, הן מאוד זבינות, אפשר לבחור מאשר קבוצה של אנשים מאוד גדולה את מי שמתאים לנו בדיוק לתנאי הניסוי, ואחרי זה אפשר לבצע להם את הניסוי במקום, הוא קיבל את כל החומרים, את הכל במקום, ולהמשיך לבצע את הניסויים. אלה השירותים המפורסמים שכבר דיברו בהם היום. אני לא אכנס כמובן הרבה לניסויים, אבל מכיוון שקלאוברג הבין את התהליך של פריון, הוא חיפש דרך איך למנוע את הפריון. והרעיון היה לעקר 1,000 נשים ביום על ידי רופא בקהילה. זאת הייתה המשימה שהוא הגדיר לעצמו ואמר לאימלר שזה מה שהוא יעשה. והרעיון היה להזריק חומר שייכנס לאזור של החצוצרה, יגרום בה לדלקת, ואז למעשה הביציות לא יוכלו לעבור אל הרחם, ואז יהיה עיקור. זה זול מאוד, החומרים האלה קל מאוד לייצר אותם, בייחוד שיש לך את חברת שרינג שעומדת. הם הוסיפו לזה גם מעקב אחרי החומר, על ידי זה שהם הוסיפו חומר ניגוד, ועשו צילומי רנטגן, שזה היה מאוד מאוד חדשני אז, והיה אפשר לעקוב אחרי התהליך, ועוד הפעם, המדע במיטבו לשירות האידיאולוגיה. ולמעשה, התהליך עצמו המשיך, ואנחנו יודעים את הנתונים האלה מכמה מקורות. מקור אחד זה הרופאים, שלמעשה רופאים שרובם יהודים, שעזרו לקלאוברג ושומן וכל חבר מריהם, האחיות שהיו שם, ואחר כך היו גם הקבוצה של כמובן הניצולות. עכשיו, זה ברור שהיינו מחפשים את התפסים המדויקים של הניסוי. זה ברור מעבר לכל ספק לפי המכתבים שהיו את התפסים האלה. האם הנאצים השמידו אותם? האם הנאצים עדיין שומרים בהם איפשהו? ביליתי הרבה בשלבים שונים לנסות לחפש את הרישומים האלה, וזה היה מסיבות קליניות, כדי להבין מה קרה, כדי אולי לנסות להבין למה חלק מהאנשים האלה מפתחות סרטן בצורה לא מוגדרת. אין לנו את הנתונים האלה. לכן אנחנו נסמכים על נתונים לא מאוד מדויקים בהגדרה של הניסוי. חלק מהנתונים, חברת שרי מאוד התפעלה מזה שהיא עוזרת למדינה הגרמנית, הם פיתחו למעשה חומר ניגוד שבאמצעותו אפשר לראות את החסיבה, הם פיתחו חומר על בסיס של פורמלין, עוד הפעם, חומר זול, אפשר לקנות ממנו, אנחנו משתמשים בו היום בכמויות עצומות, למרות שאנחנו יודעים שזה חומר שהוא מסוכן ואנחנו צריכים לנטרל את זה, אבל זה חומר מאוד זול, והוסיפו לזה עוד מערכת שתגביר את הדלקת. ובצורה מדעית חשבו על איך לעשות אופטימיזציה של העיקור הזה. ואנחנו רואים את התוצאות, אמנם אין לנו סמפל מספיק גדול, כי מספר אנשים ששרדו הוא לא גדול, אבל ברוב המקרים זה הצליח, הוא הצליח לעקר אותו. קרוב לוודאי, אנחנו לא יודעים בדיוק, שהיה לו ביקורת, כי תמיד בניסוי אתה צריך ביקורת. וחלק מהאנשים שהצליחו ללדת היו ביקורת, או שהם היו עמידות איכשהו לחומר. בנוסף, כדי לבדוק את התהליך, הרבה פעמים עשו ניתוח לקריטה של השחלות, וכדי לבדוק שזה באמת עבד, אבל זה כנראה מיעוטם של המקרים. התהליך התחיל ב-100 נשים יהודיות מסלוניקי שהגיעו בדיוק בזמן הנכון. הן הגיעו בדיוק במשלוח שאחרי שבלוק 10 הוסב למעבדת ניסוי לצרכיו של קלאוברג, שובר ומינץ, והן הגיעו.
הגדירו נשים צעירות, כנראה בשלבים הראשוניים של היותן או נשואות או עדיין רווקות. חלק מהם אנחנו יודעים שעברו ניסויים פיקטיביים לפני שהם באו אל המחנות, וכמעט רובן עשו את זה, אז החלק קרוב בוודאי שהם לא ידעו את זה בדיוק, הנאצים שבחרו את האוכלוסייה, וככה הם התחילו לעשות בהם את הניסויים. אז אנחנו רואים את הקבוצה של הנשים, יש את התמונות. לפני משהו כמו 4 שנים התגלו המכשירים, מצאו את המכשירים המדויקים שבהם קרוב לוודאי השתמשו בבלוק 10 כדי לעשות את הניסויים. הדרך הכי טובה שלנו למצוא מה קרה לאנשים האלה היא פשוט לעשות התאמה של עדויות. אז יש לנו את העדויות של הניצולות, שחלק מהן נמצא בספר אצל פרופסור. יש לנו עדויות רבות אחרות, ויש לנו, כמו שאמרתי, את הרופאים. מקום נוסף שהוא קר למחקר עצום, זה המשפטים שהתנהלו בנושא הזה. במשפטים, גם העדויות עברו תחת מחקר של עורכי דין מאוד ממולחים, שניסו לגלות עד כמה מדויק כל אחד מהעדויות, וגם העדות בסופו של דבר של הרופאים, ומכל זה אפשר לבנות בצורה די מדויקת את סיפור הניסוי. יש עוד איזה סיפור נוראי שהוא די מושתק וגם לא בא מהעדויות, שחלק גדול מהאנשים האלה עברו הזרעה מלאכותית אחרי שעברו את הניסוי. ולא רק זה, יש ציטוטים של קלאובר, שהוא אומר להם שהוא יזריע אותם בזרע של חיות, כדי שיוולדו להם אנשים, שיוולדו להם מפלצות. זאת אומרת, זה נעשה לא רק בחוסר הומניות, אלא באכזריות נוראית, ואנשים כנראה ידעו את זה. זה עוד חלק מהשתיקה, כנראה שאולי חלק מהם כן נכנסו להיריון, ואנחנו לא יודעים את הסיפור הזה, אבל ללא שום ספק שנעשתה בדיקה. זאת אומרת, בחלק מהאנשים פשוט בדקו עד כמה הם נכנסו. עכשיו, קלאובר היה מומחה, הוא ידע לזהות היריון באמצעות הטסט לפרוג'סטרון מוקדם מאוד. הוא היה יכול לדעת מי מההזרעה המלאכותית הזאת עבדה. ולכן, זה עוד סיפור שכנראה אנחנו לא נדע עד הסוף את כולו. נעשו גם ניסויי עיקור בגברים, אני לא אכנס לנושא הזה, גם זה נושא מרחב מאוד. גם שם השילוב של קרינה, קריטה, כל השיטות הנוראיות ביותר, וחלק גדול מהם המשיכו לאחר מכן. אחד הדיווחים המדהימים שב-43 קלאובר משוויץ לאימלר, תשמע, אני מאוד מאוד מתקדם, מתוך זה שיש 3 מחקרים שרצים בבלוק 10, המחקר שלי הוא הכי מצליח. אני ברמה הזולה ביותר, וברמה הטובה ביותר מצליח לעקר. תוך משהו כמו כמה חודשים אנחנו נגיע למה שקבענו. 1,000 נשים, יום עבודה של רופאים רגילים. אני חושב שהוא קצת התפעל יותר מדי מהתהליך הזה, אבל זה אנחנו רואים את רוח הדברים, וזה הכל במסמכים מוגדרים. אני תכף אראה לכם שלמעשה הוא המשיך את הניסויים שלו תוך כדי הנסיגה. הוא המשיך את הניסויים שלו, הוא קיבל מעבדה אחרי זה, אחרי שלקחו לו את המעבדה באושוויץ, כי הכוחות קדמו לרארנסבורג, ששם המשיכו לעשות איזה ניסויים, ותכף אני אראה לכם איזה סיפור מאוד מאוד מעניין. עד כדי כך הוא היה חדור בתוך אותה תחושה שהוא חייב לעשות את זה. עכשיו, הסיפור שלו ממשיך, הוא נשבע על ידי הרוסים, חזר לגרמניה לתפקד כרופא. אתם יודעים איך עלו עליו? הייתה מודעה בעיתון שמתגאה שהפרופסור הנעלה חוזר לקייל כדי לפתוח שם קליניקה חדשה. אחת מהניצולות עלתה על זה ואמרה לעולם לא. ואז התחילה לספר את הסיפור, ואם לא, עד הרבה מאוד שנים הוא היה ממשיך לתפקד. זאת אומרת, הניסויים הנוראים ביותר הצליחו הרופאים לא להתאפס בנירנברג,
ולעבור מתחת לשטיח ולחזור לתפקד לחיים רגילים. האומללות שהוא הכניס את הנשים לעומת הקלות הבלתי נסבלת שהחברה הגרמנית הייתה מוכנה לקבל אותו בתור רופא מחדש. תפסו אותו, התחילו להכין את הנתונים למשפט, הוא מת. תוך כדי, אנחנו לא יודעים, יש טענה שהוא התאבד, יש טענה שהוא חטף את כף לב, אבל לצערנו לא היה משפט מסודר שבו היינו יכולים א' לשפוט אותו על המעשים הנוראים שהוא עשה, וב' אין לנו את החומר בצורה מתועדת שהיה אפשר לגלות ממנו בצורה של משפט. כמו שאמרתי, למרות שקלאובר לא נשפט, המעשים שלו, ובאמת הניסויים הקליניים בעיקור והיוטינזיה, הפכו להיות אבן בוחן לאיך צריך להתנהל מבחינת אתיקה רפואית. זה התחיל במניפסט של נירנברג, זה עבר אחרי זה עוד סדרה של למעשה דיונים, והשלב האחרון זה בשנות ה-2000 בפועל בכל העולם. התברר שבגרמניה בשנת 57 נעשה ניסוי עיקור נוסף, לפי העיקרון, ולא אמרו בכלל לחולות. זאת אומרת, האיבלנס הזה, הרוע הזה עדיין טמון באוכלוסייה. נושא נוסף, שזה עוד הפעם דילמה מוסרית עצומה, מה נגיד על הרופאים שהם האנשים שאומרות, יארג ולא יעבור. האחיות טענו שעם הזמן הוא התחיל לאבד את זה. זאת אומרת, כנראה שבכל זאת היה לו בעיה מאוד חמורה להתמודד עם מה שקרה, והם מאוד העריכו אותו כרופא, מאוד העריכו אותו כגרמני, אבל עדיין היה יהודי. הוא בשלב מסוים נשלף מבלוק 10 וכנראה נרצח. ואנחנו לא יודעים את הסיפור שלו עד הסוף, אבל זאת שאלה מאוד מאוד גדולה, יש לזה עכשיו סדרה של מאמרים חדשים שדנים בנושא הזה. אמרנו, השאלה היא לשרוד את התופת או לקיים את שבועת ההיפוקרטיס הזאת. יש לי סיפור מאוד ארוך עליו, אני לא ארחיב מפאת קוצר הזמן. בואו נעבור לצד של הקורבן. אז עדיין הנתונים לא שלמים בידיי, וכמו שאמרתי, זה קשה מאוד. אז חבורה שאנחנו בקהל הזה, הרבה אנשים מכירים אותם, באופן של שמות ואנשים, את קלר, את סרינה, את בלה, את לונה, את אליזה, את לוסי, את דורה, את פלור, את רשל, את ליאונור, את יפקה, ג'רמן. ואולי אני שוכח מישהו, ואולי טעיתי באנשים, אבל אלה אנשים שעברו את התהליך. יש עוד יהודיות מסלוניקי שעברו את זה, ויש גם נוצריות. הדבר הראשון שהיה ברור במערכת הזאת זה לכאורה קסר שתיקה. אתם תראו, זה לא מדויק, תכף נראה על זה. יצחק קצנלסון אמר שזה ייאוש טוטלי. אתה לא יכול כבן אדם להתמודד לתוך המערכת הזאת, שקוראים לך בדברים היקרים ביותר, בצורה לא מוסרית, בצורה שאתה הופך להיות חיית ניסוי. נוסף, האנשים האלה, הם לא היה להם קבוצת תמיכה. הם הפכו אחרי זה קבוצת תמיכה אחת של השנייה, אבל כולם היו תחת יתמות עצומה. לקלר נשאר מהמשפחה הענקית שלה בן דוד אחד. לכל האחרים גם כן, והם הפכו כמובן למשפחה אחת עם השנייה, מול ההתמודדות הזו עם אש. מה היחס שלך אל העולם? מצד אחד יש לך טינה עצומה אל העולם הזה שגרם לרוע הזה. מצד שני אתה חייב להמשיך לחיות. עם הזמן חלק מהם היו להם ילדים, היו צריכים לגדל את הילדים שלהם. היום הלומי קרב אנחנו מטפלים בהם במשך שנים. תחשבו על מה האנשים האלה עברו. תחשבו על איזה גיבורות הם היו. הם המשיכו לתפקד, הם המשיכו להיות חלק די פורה של החברה שלנו, תוך כדי המצב הנוראי הזה.
וידענו שיש עוד משהו שהוביל לאורך כל הדרך, בושה. בושה, כאילו הם אלה שעשו את התהליך הלא נכון. לא מסכנות, אלא בושה. והבושה הזאת גרמה להם להיכנס אל תוך עצמם. אני חושב שהסיפורים ביניהן היו גדולים. אליזה ברוך הייתה היחידה שפרצה את השקר, את ההסכם שתיקה הזאת, וכנראה זה לא היה פשוט. לא היה פשוט לא לה ולא להן, ואנחנו לא יודעים בדיוק את הפרטים, אבל ברור שהיה שם בעייתיות בנושא הזה. והיא סיפרה את הסיפור, כמו שאני הראיתי לכם את הסיפור של הניסוי, שלב אחרי שלב. שרינה דיברה קצת יותר, כי אני חושב שזה בזכותה של בטי, שחשפה אותה לסיפור הזה כמה שהיא יכלה, והיא אמרה, אני יכולה לספר רק חלק מהדברים, אני כמעט בטוח שאנחנו לא יודעים בדיוק מה עבר בתהליך הזה, אבל תכף תראו, יש לנו מסמכים שמראים ששרינה עברה את הניסוי. עוד הפעם, אנחנו עושים את העדויות המשוות האלה ורואים שבאמת היה פרוטוקול מסוים לניסוי הזה, ולמרות שהם היו כמובן תחת הרדמה חלקית כשעשו להם את הניסוי, ואתם יודעים, חולה קשה שהוא, או מי שעושים עליו ניסוי, קשה שהוא יעיד בדיוק על מהלך הניסוי, אבל זה היה ברור שהן מספרות אחת לשנייה ויוצרות איזשהו נרטיב של איך התהליך הזה. אחד מהאנשים היקרים, אמנם הוא גרמני, אבל בכל זאת הוא עושה איזו עבודה עיקרית, זה פרופסור אנס יויכין. הוא כתב את הספר האנשים של בלוק 10, והוא התחיל את זה בגרמנית, בפולנית. הספר התפרסם ביוונית לפני כמה שבועות. אני חושב שאנחנו כקהילה חייבים לגרום לכך שהספר הזה יתורגם לעברית. אנחנו חייבים למצוא את התהליכים שנעשה את זה, את המולים המתאימים, זה חובה. אני ישבתי עם גוגל טרנסלייט, לצערי אני לא קורא גרמנית או לשמחתי, ותרגמנו חלק גדול מהדברים שלו, אנחנו צריכים להפוך את זה. אנס הוא גם איש מאוד נחמד, הוא לקח את המוטו הזה של להפוך את האנשים חזרה ממספרים. אני לא יודע, חלק מכם מכיר את הסיפור הזה, שהוזמן משהו כמו 100 גופות מבלוק 10 כדי שישתמשו בהם לצורך קורס בפתולוגיה בשטרסבורג. פשוט שלחו הזמנה, אנחנו רוצים. מהאנשים האלה לקחו חלק והשתמשו בשלדים, עשו חתכים פתולוגיים שהשתמשו בהם עד, אני הייתי בשטרסבורג בשנות ה-80 המאוחרות, עד אז עוד השתמשו בפרפרטים האלה. רק אחרי זה קמה כל צעקה והפסיקו את זה. אז לקח את העבודה הזאת, וגרם לכך שכל אחד מהשמות שהופיע שם על ידי המספרים הפך להיות לבני אדם והקים אתר שבו הוא מתאר את האנשים האלה. אנחנו יודעים ששרינה בעצמה נמלטה מהקבוצה הזאת בזכות ידע שמשהו לא טוב הולך לקרות במערכת הזאת. זה לא נגמר בניסויים. הם המשיכו לטרטר אותם בצורה מאוד מאוד קשה. אז אנחנו רואים את המסע מסלוניקי עד לאושוויץ, לבלוק 10. אחרי זה הם עברו למרקוב לתקופה קצרה, ואז עברו לרזנבריק, ששם זה היה מקום לא פחות גרוע מבלוק 10, ושם עשו הרבה מאוד ניסויים. יש כאן איזה משהו שאני אראה לכם תכף בנתונים. כל הנשים האלה עברו כקבוצה ביחד. מה פתאום? אם אני מסתכל כקבוצת ביקורת, סליחה על הטרמינולוגיה המדעית, האנשים התפזרו, עברו להרבה מאוד מחנות בהתאם לעבודה. האם המשיכו בהם את הניסויים? האם המשיכו לוודא מה קורה איתם? ושמרו עליהם באיזושהי דרך? אנחנו רואים רישומים מדויקים. אחרי התקופה בבלוק 10, בדיוק כשהם עברו אל רבסביק, עבר קלאוברג איתם. הוא קיבל על עצמו שוב לעשות את הניסויים כניסוי המשך. גרמניה גומרת את תקופת רייך שלה, והוא עדיין מתעקש לעשות את הניסויים שלו לאדון הימלר הנהדר שחייב לתת לו.
לאחר מכן הם כולן התפזרו למחנות שונים, אבל שמרו ביניהם על איזשהו קשר, ובסוף הגיעו לסלוניקי ומסלוניקי לישראל. אני גם לא אכנס לתיאור מדויק של מה קרה ברבצביק, גם זה, הייתי במוזיאון ביד ושם כדי לקבל נתונים עליו, אין הרבה נתונים, במוזיאון בוושינגטון, אני לא יודע איך, יש להם תיעוד עצום על מייקרופיש של מה שקרה, נעשו עבודות דוקטורט על הנושא הזה, שמוליק נתן לי חלק מהם, זה נושא לא פחות מסובך מבד עשר, מבד עשר, אלוהים, לא פחות מבלוק עשר, וצריך לחקור אותו יותר לעומק. תסתכלו בטבלה השוואתית מה קרה לקלר, לדורה, לבלה, ללונה, לאליזה ולסרינה וללוסי, הם כולם הולכות ביחד לאותם מקומות. קרוב בוודאי זה לא יד הגורל. הסתכלתי על עשרות אנשים ממאגר ששת, אין סיטואציה כזאת שיש קבוצה של אנשים שהם הולכים ביחד. אנחנו מכירים את אלה שהיו בוורשה, אז הם עברו מוורשה ומיד הם מתפזרים בהתאם לצרכים של הגרמנים. אמנם אני מעלה פה השערה, רק היפותזה, אבל זה, הנתונים יותר מדי חריפים. אחרי שהם גברו את כל הסיפור הזה, הם צועדים בצעדת המוות, והסיפורים על צעדת המוות גם הם סיפורים נוראים. בקלר הייתה מספרת שהיא ניצלה ברגע האחרון, כי היא הלכה לקטוף איזה ירק בשדה, ומשכו אותה ובדיוק ירו בדיוק באותה נקודה. זאת אומרת, המוות היה לרגלם, סיפור הזה של כמה לונה עזרה לה וכמה הם היו ביחד, היא כבר הייתה תשושה, דרך אגב מי שהכיר את קלר, הייתה אישה עדינה, אף אחד לא יכול להבין איך אישה עדינה ואינטליגנטית בדיוק כמו סרינה ולונה יכלו לעבור את התופת הזאת, זה בכלל לא היה מובן. לא נראה שיש איזה חוזק פיזי. איזשהו, כנראה הכל מאיזה תעצומות נפש האדירות שקשה לנו להבין אותם. התקומה, לדעתי, לשרוד ולהישאר בחיים ולתפקד, זו התקומה הכי גדולה שיכולה להיות. היא עברה את כל התהליך, ועוד פעם אני לא רוצה לפרט אותו, הם התחתנו בשני לשלישי בבית הכנסת של המוניסטרלין, ובסופו של דבר הם חזרו לחיים. אנחנו יודעים על החתונה המפורסמת של כל אנשים. דוד חיים היה וכנראה היה אמור לנסוע לצרפת, אל אחיו שהיה גיבור של הרזיסטנטיות, ולכן לא היה, ולכן הם לא התחתנו בחתונה המפורסמת הזאת, אלא הם התחתנו בבית כנסת של המוניסטרלין, וכשהיינו שם, ונישאה התפילה והשופר, העיניים חוזרות ודומעות לי שוב לדעת ששם בדיוק הם התחתנו והמשיכו את החיים שלהם ועלו לארץ. דוד חיים היה איש מאוד חזק, הוא לא רצה בשום אופן, אחיו ניסה בכל דרך לפתות אותו, גם מבחינה כלכלית וגם מבחינה חברתית, להישאר, ואחיו מאוד כעס עליו על זה, אבל הוא אמר, לפתרון של בעיית היהודים יש רק פתרון אחד, וזה פה בארץ. יש לנו תמונות שנשלחו אליי מיפה. אנשים האלה חזרו לחיות ואנחנו רואים, מזהים אותם בשמות, ועדיין אני מחפש נתונים לקבל על האוכלוסייה הזאת, ואני אשמח אם נאגד אותם בצורה יותר מסודרת. עכשיו נחזור לסגת הסיפור. מ-1949-50 מתחיל מסע משפיל, מסע נוראי, שבהם צריכות הניצולות להוכיח שעשו עליהם את הניסויים. תחשבו על איזה אבסורד. הם היו חייבות לעשות הוכחה דרך האורחי דין. אז אמנם הם שתקו בסיפורים אל הילדים, אבל הם ניסו בכל דרך, אני חושב כחלק מההשתקמות שלהם, שאנשים איכשהו יכירו בסיטואציה הזאת של מה שהם עשו. ואתם תראו תכף בכתבים שאומרים,
אין הוכחות למה שהיא אומרת. זה שרואים את הצלקות על גופה, זה לא הוכחות מספיקות כדי לתת להם. עכשיו, אנחנו אומרים את זה לנאצים, אבל גם באותם שנים בישראל לא הכירו את הסיפור הזה. בקשות למסמכים, אם לא תוכיחי שאת, ואני רואה את זה אצל כולם, מכיוון שיש את זה ב-ITS, אצל כולם, אותם בקשות דרך עורכי דין, תביאו נתונים. לא תביאו נתונים, לא נכיר בכם. לא עזרה כלכלית ולא שום דבר. זה אחד הדברים הכי מצמררים שראיתי בחומר שבטי גבירה לי. סרינה כותבת מכתב אל הרופאה שהייתה, הרופאה היהודית שהייתה בבלוק 10, ומבקשת ממנה לתת עדות שהיא באמת עברה את הניסוי. המסמך הזה קיים, ואותה רופאה, אלינה ברודה, כותבת לסרינה, אני יודעת שאת עברת את הניסוי, ועברת שתי הזרקות של חומר שאני לא יודעת ממנו, ללא ספק היית חלק מהניסוי. תחשבו על זה, איזה סגירה. מצד אחד, הרופאה שהייתה מעורבת, הייתה רופאה מאוד מיוחדת, עליה אין חילוקי דעות שהיא הייתה אומנית ופרי, היא כתבה אחרי זה ספרים, היא עזרה מאוד לאנשים, ואנחנו רואים לאיזה רמה הייתה של אינטראקציה היה צריך להגיע. ותסתכלו על התאריך שמופיע על המכתב הזה, זה בשנת 60, נכון? 63, שזה התהליך שמשנת 52 אנחנו רואים מסמכים שנשלחים אל העורכי דין הגרמנים, ניסיון לחיפוש עד שהיא מצאה את הפתרון הזאת בשנת 62. אבל הם במקביל חגגו את החיים שלהם. אני לא מצליח להבין איך, אבל היה להם איזה מין שמחת חיים מדהימה. ואריאנה, שהפכה להיות פתאום איזה אבן מרכזית בתרבות הישראלית שהושפעה ממנה בצורה מאוד מאוד, הייתה מועדון הבית שלהם, והם בילו שם הרבה מאוד פעמים, תסתכלו, מחייכים, צוחקים, ברור מה יש להם מתחת. אתם רואים פה את אמא שלי ואבא שלי, זיכרונו לברכה, את חיים וקלר, חוגגים במסיבות. הרבה מאוד אולמי דליה המפורסם שבו נעשו המסיבות של כולנו, כל אלה ששייכים, וזה היה, אתם הייתם רואים, אז היה בתהליך הזה, א', הרבה מאוד מוזיקה, הרבה מאוד שמחת חיים, ואז הם היו יושבים בשולחן, כולם סביב לשולחן, ומתחילים לשיר את אותם שירים מפורסמים ששמוליק דיבר עליהם. איזה מין קומרדיות מאוד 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 עמוקה, שמשמרת את התרבות הזאת, לעומק, ואנחנו היינו חלק מזה. אחותי מסתתרת, שלא יגידו שזה אי, אבל זה אי, יש לנו הוכחות לכך. דודה קלר ואימא שלי עשו את הגרדרובה לכולנו למשך שנים רבות. עבודה, היא הייתה תופרת מדהימה. כן, עוד קולטור, הכל. לא בטוח שאמא שלי תשמח על התמונה הזאת, אני עוד אכתוף על זה, אבל כן, נכון. ואצלנו בבית, דודה קלר ודודה חיים היו בבית אצלנו כל יום. זאת אומרת, זה היה כל יום. זה חלק מהמשפחה בצורה... הם נסעו הרבה לחול. זה בפגישה שהייתה לנו בשוודיה, היה שמחה גדולה להתראות. והרבה מאוד מהתרבות הצרפתית, התרבות של האירופה, ספגנו מהם. ספגנו מהם את החשיפה הזאת, והחלום שלי לראות את שדרות שאנזליזה התגשם כמה שנים, רק מתוך סיפוריה של דודה קלר, של איזה מקום מופלא זה. לצערי, קלר חלתה בסרטן מאוד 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 אגרסיבי. אני יכול, בזה אני לא רוצה להיכנס שוב לתוך נתונים קליניים, כנראה שלא הוסרו לה איברים וכנראה החומרים גרמו להתמרה סרטנית ארוכת שנים,
של המערכת הזאת, זה ידוע עם קצת יותר פרטים, אבל אין שום ספק שהחומר שהוזרק בסופו של דבר בשנת 94, הרבה מאוד שנים אחרי, הוא גם זה שלא רק ימלל אותה לכל החיים ומנע ממנה את הזכות היסודית של להביא ילדים, והוא גם בסופו של דבר קרוב לוודאי גרם למותה. לנו יש תפקיד. אמנם שמוליק הכניס אותי לתוך העניין הזה, אבל הייתי בנושא הזה של הניסויים גם קודם. לנסות לחפש, לנסות להבין את התהליך הזה לעומק, ולנסות לעשות משהו שאנחנו חייבים לשאת את זה בטורנר לרגלינו. ההידרדרות הזאת אל הרמה המוסרית הנמוכה היא מאוד קלה. אנחנו חושבים זה הם, זה הגרמנים. לנו זה לא יקרה. אנחנו עם סגולה, עם נעלה. אנחנו צריכים לשמור על עצמנו, כי קל מאוד להיכנס לתוך המסלול הזה. ברגע שאנחנו לוקחים את האידיאולוגיה והופכים אותה לנר לרגלינו בלי החשיבה, זה מאוד מאוד מסוכן. אנחנו קודם כל צריכים לקחת את העשרה העקרונות הראשוניים של חוקי נירנברג ולממש אותם כל יום כאשר אנחנו חושבים על הניסויים הרפואיים שאנחנו עושים. ולעיתים גם אנחנו עושים ניסויים קשים מאוד בחולות סרטן. אבל אנחנו חייבים לדעת שחייב להיות מאחרי זה הומניות, והרצון שלנו לגלות דברים לפעמים הוא עצום כחוקרים. ואנחנו בטוחים שאנחנו נפתור את בעיית הסרטן עם הניסוי הקליני הזה שאנחנו הולכים לעשות. צריך לשים לנו סייגים, אנחנו צריכים לשים לעצמנו סייגים כדי להמשיך את זה בצורה הנכונה. אנחנו, וזה אולי חלק מפרויקט ששת, לשנות את הדה-הומניזציה הזאת ולהפוך אותה מחדש לאנשים נושמים, גיבורים, שבדיוק מתאים להם לעשות את זה. ואסור שהניסויים ללא הסכמה וללא אתיקה יחזרו על עצמם. ואנחנו, כל אחד מאיתנו, לא המנהלים ולא הרופאים ולא חברי הממשלה ולא חברי הכנסת, אנחנו צריכים לשמור על המשמר שהסיטואציה הזאת לא תקרה. תודה רבה. בפנינו עולם חדש, השבועה היפוקרטית והשבועה של הרמב״ם צריכה להיות לפנינו, גם בתור מחנכים, גם בתור חוקרים, ושהרופאים שלנו, אלו שגדלו אחרי התופת, ידעו לכבד כל חולה, כל פציינט, ושקודם כל ישמע אותו. תודה רבה על בואכם, על השתתפות, על כל מה שאתם נותנים לנו כדי שיהיו לנו כוחות להמשיך. תודה רבה.